אתם מאזינים ל-ynet פודקסטים. בשנים האחרונות, ככל שהטכנולוגיה עבדה בשירות הביטחון, הלכה והתחזקה התפיסה שצה"ל לא חייב להיות צבא גדול, אלא קטן וחכם. סדר הכוחות יכול להצטמצם, ככל שהטכנולוגיות המתקדמות מספקות הגנה והתראה. מתקפת 7 באוקטובר פגשה את צבא ההגנה לישראל, לא מוכן. רבות דובר, ועוד ידובר על המחדל הגדול, אבל האם המערכה האחרונה תשנה גם את בניין הכוח עצמו? האם המערכה הרב-זירתית שאנחנו חווים כעת תרסק את תפיסת הצבא הקטן והחכם ותגדיל משמעותית את הכוח האנושי, ההצטיידות, ועם זה, את תקציב הביטחון? אני שרון קידון, וזאת הכותרת. רון בן ישי, הפרשן הצבאי של ידיעות אחרונות וויינט, היה איזשהו חזון של צבא קטן וחכם. מי עומד מאחוריו? הראשון שאני זוכר שדיבר על צבא קטן וחכם, למעשה התחיל צה"ל עם החימושים המדויקים וה, והמרחוק, זה היה דן שומרון דווקא. אני אומר כרמטכ"ל, כל השיקולים שלי, נקודת המוצא שלהם היה, שאם אנחנו נחליט, כמדינה סוברנית, שיש לנו הסכם לממשלה עם האזרחים שלה, שהיא חייבת להגן עליהם. שאם הפגיעה בנו תהיה קשה ואנחנו נחליט לתקוף, לא יעצרו אותנו. הוא היה אה, רמטכ"ל פורץ דרך שלא מכירים בערכו, אבל כן, מי שדיבר על צבא קטן וחכם זה היה דן שומרון. הראשון. הראשון. אבל שמענו גם את ברק מדבר, ככל שהטכנולוגיות גם ייכנס. ברק כן. המשיך את זה, ברק המשיך את זה, ולזכות ברק ייאמר שהוא היה אבי התפיסה של הכטב"מים, של הכטממים, שיגנו עלינו מפני מתקפה מבחוץ, מתקפה, הוא דיבר, מה שהיה לו בראש זה היה סוריה, התקפה ברמת הגולן, אבל הוא... הגה את העניין הזה של הזיק, של הכטמאמים התוקפים שהיום אנחנו בעצם לא יכולים לחשוב על ניהול מלחמה בלעדיהם. אז כשמדברים על צבא קטן וחכם, על מה מדברים בעצם? מדברים בעצם על צבא שהוא קטן בסדר הגודל שלו, בסדר הכוחות שלו. אבל מה שמחפה על הקוטן בסדר הכוחות, זה מודיעין מאוד אפקטיבי וחודרני וזה התחיל אצלנו לפני עשר שנים וחימושים מאוד מדויקים שמאפשרים לך במקום נגיד מסות של ארטילריה בפגז אחד או בפצצה אחת לפגוע בדיוק במטרה שרצית שהמודיעין סיפק לך אותה דרך אגב אצלנו זה היה מצב שהיו לנו כבר חימושים מדויקים או יותר מדויקים ממה שהיה בעבר לפני שהיה לנו מודיעין שבעצם התחיל עם הסייבר ברגע שהסייבר נכנס לארגז הכלים של המודיעין המודיעין השתנה ואז גם יכולת לספק מטרות מדויקות מאוד לחימושים המדויקים מאוד שהלכו ונעשו יותר ויותר חימושים ואז אתה לא צריך א' יש לך התראה כי יש לך מודיעין מצוין כך חשבנו וב' אתה כבר לא צריך המון תותחים והמון טנקים והמון זה כי בפגז אחד גם התותח של הטנק נעשה יותר מדויק וכן הלאה אז אמרת כן תחזיק צבא מאוד מיומן מאוד מיומן עם מודיעין מאוד חזק עם עליונות אווירית בלתי ניתנת לערעור ואז אתה לא צריך אה, אה, המון אוגדות כי מה שקרה הוא זה בעצם ריאקציה למה שקרה אחרי מלחמת יום הכיפורים. אחרי מלחמת יום הכיפורים, ב-74, 75 וכן הלאה, כתוצאה מהטראומה של מלחמת יום הכיפורים אמרנו צה"ל צריך לגדול, צה"ל צריך להיות ענק כדי לענות על התקפה גם מצד מצרים, גם מצד סוריה, כמעט הסורים הגיעו לטבריה וכמעט המצרים ככה טענו, הגיעו לבאר שבע ואז צה"ל גדל בצורה מדהימה, כמות היחידות של צה"ל גדלה ב-50 אחוז, אני חושב, אולי אפילו יותר, אולי אפילו יותר, שלא לדבר על המילואים. ולאט לאט נרגעו, ולאט-לאט נרגעו. מדוע? היה שלום עם מצרים, שלום עם ירדן, אפשר היה ככה להתרווח, ואז התחילו לדבר על הצבא הקטן והחכם. ‫ב-7 באוקטובר. איזה צבא פוגש את המתקפה הזו? האם כבר הוא צבא קטן וחכם? נשים אפילו את המחדלים בצד, או עדיין צבא עוצמתי שבתהליך של צמצום. לא, את לא יכולה לשים את המחדלים בצד, כי הצבא יכול היה לבלום בקלות. תקשיבי למה שאני אומר. גם לנוכח הכישלון המודיעיני, אם הוא היה נערך נכון, כל הבעיה היא שהצבא גם בצפון וגם בדרום נערך לבט"ש. מה זה בט"ש? ביטחון שוטף. כלומר, אני נמצא על הגבול, אני מביט כל הזמן לראות שלא יהיו חדירות אליי, שלא יחפרו לי מנהרות מתחת לקרקע, אז אני מקים מכשול, אבל אני לא ערוך להגנה. אלא נערך לשהייה זאת אומרת אם צריך לקפוץ לסכל איזה חדירה אז כן הצבא היה מוצב על הגבול במחנות שהייה אפילו מפקדת הגזרה הייתה במרחק ארבעה קילומטר מהאויב דבר שהוא לא ייתכן לא, לא יעשה מדוע מפני שאתה במוד של מה אני צריך? אני צריך לסכל חדירה פה, חדירה שם, אני יודע מה, איזה פגז מרגמה שיורים עליי פה, לא דברים שהם בבחינת מתקפה של אלפים כמו שהייתה. ומאחר שלא היינו ערוכים להגנה, חטפנו את זה. אם היינו ערוכים להגנה, רוב הסיכויים שלמרות ההפתעה, העסק היה נגמר אחרת. אבל השאלה אם זה קשור לתפיסה הזו של צבא קטן וחכם, האם יש קשר בין תפיסת הצבא קטן וחכם על העובדה ששחררו סד"כים במשך השנים, יש קשר למחדל הזה ולכישלון לתת הגנה? במידה מסוימת כן, מדוע? מפני שכשהיינו צריכים למשל להקפיץ כוחות ליהודה ושומרון, ששם גברה מאוד הפעילות הטרוריסטית, אז נאלצת לקחת מסדר הכוחות של הסדיר שהיה פרוס לאורך הגבול עם עזה כן אז בעקיפין כן אבל הבעיה המרכזית הייתה מסוג ההיערכות והסוג ההיערכות היה היערכות לביטחון שוטף סיכול חדירות במילים פשוטות לבין הגנה עם המוצבים למשל של צה״ל על הגבול היה בהם עמדות עמדות כמו שנלחמים במוצב בכל מוצב בהיסטוריה העולמית אז העסק היה נראה אחרת העניין הוא שהחיילים היו בחדרים שלהם בש״ן גימל היה ש״ן גימל מסביב היו מיגוניות וקירות כאלו להגן מפני הפגזת רקטות מאוד אינטנסיבית על המחנה אבל המחנה לא היה ערוך עם עמדות הגנה ותעלות קשר וכל מה שנחוץ כדי להגן על המוצב, זה נקרא מוצב אבל זה בעצם היה מחנה שהייה כתוצאה מתפיסת הבט"ש, הביטחון השוטף וזה הייתה הבעיה. אנחנו עדיין בלחימה וכבר כעת משרד הביטחון וצה״ל דורשים תוספת שנתית כפולה ומשולשת. של 40 עד 60 מיליארד שקלים, 2 עד 3 אחוזים מהתוצר המקומי. אז איך הצבא ייראה ביום שאחרי המלחמה, והאם נוכל להמשיך להסתמך על ההתראה וההרתעה? כבר נמשיך עם זה, אבל קודם מזכירים לכם לעקוב אחרינו באפל או בספוטיפיי, ולהצטרף לקהילת הכותרת. בואו נדבר על היום שאחרי הלחימה הנוכחית. כשאנחנו מסתכלים קודם כל על הרב-זירתיות שיש לנו, ובנקודה זו בזמן, אנחנו בדרום, אנחנו באיו"ש מול עימותים, אנחנו גם בצפון. אז כשאנחנו מסתכלים על הצבא ביום שאחרי, אפשר להגיד שתפיסת הצבא הקטן והחכם לא תהיה כאן ביום שאחרי. בראש ובראשונה, מפני שאנחנו צריכים לשנות את התפיסה, וזה הסיפור, הלקח שלמדנו הוא שאי אפשר לסמוך על ההתראה. תראי, תפיסת הביטחון, של מדינת ישראל, מה שנקרא תפיסת הביטחון הבין-גוריוניסטית, נשענת על שלוש רגליים, הרתעה, התרעה והכרעה. והוסיפו לה כעבור כמה שנים, לא באופן רשמי, הייתה איזה ועדת מרידור, לא איזה, ועדת מרידור, ועדה רצינית ביותר, שהוסיפה עוד רגל וזה הגנה. כי נוספו הרקטות, ואז הבנו שאנחנו צריכים גם הגנה. מפני תלול מסלול, כלומר רקטות וטילים, וגם הגנה מפני חדירות מתחת לפני הקרקע במנהרות, ולכן גם הוסיפו עוד רגל אחת הגנה. מכאן שמאז שנות התשעים תפיסת הביטחון של ישראל נשענה על הרתעה, התרעה, הכרעה והגנה. במתקפה, בשבעה באוקטובר, ההרתעה לא עבדה. לא הצלחנו להרתיע אותם. ההתראה לא עבדה, ההכרעה כרגע עובדת, דווקא עובדת, וההגנה לא עבדה, כי לא הייתה הגנה, היה בט"ש. ההגנה במקרה הזה לא עבדה, מעל פני הקרקע, מתחת לפני הקרקע ההגנה עבדה. וגם ההגנה האקטיבית מפני הטילים והרקטות והכטב"מים, כל זה עובדת מצוין. מצוין, מעבר לכל הציפיות. איפה היא לא עבדה? איפה שהיא לא הייתה. כלומר, לא הייתה היערכות קרקעית. מה אנחנו לומדים מהשבעה באוקטובר ואילך? אני אומר ואילך, מפני שגם מהתמרון הקרקעי אנחנו לומדים. שכוחות הקרקע של מדינת ישראל, לא מספיקים, הם לא מספיקים, א', לתפיסת ההגנה החדשה שצריכה להיות, שלא תסתמך על התרעה. מדינת ישראל צריכה, אחרי השבעה באוקטובר, ואחרי אוקטובר שבעים ושלוש, מדינת ישראל צריכה להגיע למסקנה שעם כל המודיעין הנהדר שיש לנו, ההתרעה תחזיב. היא יכולה להיות בונוס, מצוין, אם תהיה, אבל צריך להיערך להגנה בלי התראה, וזה ביסוד האופן שבו צה"ל צריך להיבנות ולהיערך. מעכשיו ואילך. אז מה המשמעות מבחינת הצבא? איך היא ראיית צבא שלנו? אנחנו כמובן ממשיכים להשקיע בטכנולוגיות חדשות, אבל לצד זה אנחנו נחזור לסדק, למה שנקרא לגב של החיילים, שזה מה שיראו יישובי העוטף? כן, כן, במפורש. נגיד, ניקח את ההיערכות כמו שהייתה לפני השבעה באוקטובר, בשישה באוקטובר, צריכה להיות הגנתית, לא בתשית. כלומר, העסק צריך להשתנות, במקום מחנות שהייה לחיילים, במקום לשים את תצפיתניות בקו הראשון, הן צריכות להיות מאחור, גם מגדלי התצפית צריכים להיות במצב שאי אפשר יהיה לשתק אותם וכל זה, אבל עיקר העיקרים אנחנו צריכים להיות ערוכים להגנה על הגבול במונחים שהיו נכונים גם במלחמת השחרור, כלומר מוצב עם עמדות ועם תעלות קשר ועם יכולת חיפוי הדדי בין המוצבים ועם יכולת של להניע שריון וזה בין המוצבים כי ראינו איפה שבא טנק נגמר הסיפור מבחינת המחבלים בא טנק עם, עם אנשים לא טנק בלי אנשים וכן הלאה ולכן הצבא צבא היבשה יצטרך לגדול גם בגלל ההיערכות הזאת להגנה וההיערכות הזאת להגנה תדרוש הרבה יותר ימי מילואים ממה שהיה קודם. איך זה ייבנה? זה ייבנה על סדיר קבע או על מילואים בעיניך? זה יהיה מוכרח להיות בנוי על מילואים, ואני אגיד לך למה. מהסיבה הפשוטה שהסדיר הוא בעצם החממה, בית ההכשרה של מערך המילואים, שהוא רוב רובו של צה"ל. אז א', הסדיר יצטרך לגדול, כדי להילחם בכמה זירות בעת ובעונה אחת. לא רק לגדול בכמות, אלא גם לגדול באיכות. תן לך דוגמה, יש היום המון טנקים של צה"ל, שפועלים בגזרות שונות, בלי מעיל רוח. בלי ההגנה, למי שלא יודע מה זה מעיל רוח. בלי המיגון כן. של מעיל רוח שמגן עליהם מפני טילי נ"ט, מפני RPG, מפני פגזים של טנקים אחרים. זה ה... המעיל רוח הזה שמגן גם על המרכבות וגם על המרכבות סימן ארבע וגם על הנמרים זה מכפיל כוח עצום. אתה לא יכול להרשות לעצמך היום להיכנס ללבנון עם טנקים או נמרים או נגמשים בלי מעילי רוח ובזה הרשימה לא נגמרת בזה. אנחנו למשל היינו צריכים לקבל רכבת אווירית של 200 ומשהו מטוסים, כי היום זה עומד על כמעט 300 מטוסים שמביא, ואוניות שמביאים לנו חימושים וכן הלאה. די, okay. העסק הזה נגמר. Okay. כלומר צריך, צריך ללכת להגדיל... לתעשיות הביטחוניות ולהצ... ו... ייצור. ולהגדיל ייצור. להגדיל את קווי הייצור, זה דרך אגב גם ישרת את הכלכלה של מדינת ישראל, מדוע? כי בגלל מלחמת אוקראינה-רוסיה, יש היום ביקוש עצום. לחימושים, לאמצעי לחימה, לכל הדברים האלו, ביקוש עצום. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגדיל את קווי הייצור גם כדי להיות מסוגלים לספק את צורכי עצמנו בציוד הצבאי, במה שנקרא אמל"ח מתכלה, בציוד הצבאי, שירית החימוש די, הוא נגמר, אתה לא יכול להשתמש בו עוד פעם. וגם באמת בפיתוח דברים חדשים. ש, שיעזרו לנו להתמודד עם כל מיני תופעות שאנחנו לא הכרנו למשל כמות כזאת של כתבמים בידי כתבמים תוקפים מה שנקרא מתאבדים בידי חיזבאללה לא תיארנו לעצמנו שיש להם אה, המודיעין ידה אבל אנחנו האזרחים לא תיארנו והנה הם משתמשים בזה צריך לדעת להתמודד עם זה צריך לדעת לפתח אמצעים נוספים צריך להאיץ מהר את פיתוח הלייזר שיעזור לנו להתמודד עם כמויות כי הבעיה של מה שיש בידי אויבינו זה שיש להם כלי נשק שהם יחסית פשוטים לייצור בכמויות ענקיות עכשיו הסכנה המרכזית היא שהם ירבו את מערכות ההגנה שלנו בכמויות כאלו שאנחנו בסדר נתמודד עם, עם 100 טילים במטח סתם אני אומר אבל 100 טילים או כטב"מים במטח אבל לא נתמודד עם 200 בבת אחת זה דרך אגב מה שהחותים ניסו לעשות לאמריקאים, והאמריקאים בסוף, והבריטים התעצבנו עליהם. In Yemen. A also a drone. הם שיגרו 20 כתב"מים על איזה 2-3 אוניות, אוניית סוחר אחת ואיזה שתי אוניות מלחמה. ושלושה טילים בבת אחת כדי להרוות את המערכת ושהאמריקאים יירטו שמונה עשר כטב"מים ושניים יפגעו. זה היה החישוב שלהם. למזלנו האמריקאים ידעו והבריטים יירטו את כל מה ששוגרו מאליהם אבל זה זה הבהיר לאמריקאים שדי מספיק עם האזהרות ועם הדברים האלו אז א' להגדיל את כושר הייצור ב' בהגנת הגבולות אנחנו צריכים להקים מכשול חדש לגמרי. אנחנו, כשאנחנו חשבנו על מכשול, חשבנו מכשול מפני חדירה מתחת לפני הקרקע באמצעות מנהרות, זה בעיקר בדרום, אבל בדרום יש לנו גם את גבול ירדן. אנחנו לא יודעים מה יהיה שם, אז צריך גם שם לעשות משהו. בדרום מערב, דרום, דרום מזרע, אנחנו נצטרך להקים מכשול. בצפון אנחנו גם צריכים להקים אבל המכשולים האלו לא מספיק שהם יגנו עלינו מפני חדירה אנחנו יודעים שהיום יש להם טילי נ"ט מאוד מדויקים שאיש לא יוכל לנסוע מקריית שמונה למטולה בלי להסתכן זאת אומרת אנחנו צריכים חומה שתחסום טילי נ"ט שיבואו אולי משטח אה, אה, לבנון אנחנו צריכים להיות ערוכים חזק להגנה גם בתשתית ההגנתית וזה כולל מכשול שעולה מיליארדים מיליארדים וצריך להקים אותו מהר ולא לפרוס את זה על פני אה, מי יודע כמה שנים יש לנו מכשול כזה בגבול מצרים אה, לא מתחת לפני הקרקע בגבול הרצועה זה הוכיח את עצמו מתחת לפני הקרקע, אבל כן, צריך אה, לעבוד. אז בהינתן החימושים שצריך, פסי הייצור, הכמות הסדק הגדולה, המכשולים, אנחנו מסתכלים על תקציב הביטחון, אנחנו נפרדים מתקציב הביטחון שעם השנים הייתה דרישה של האוצר להתייעל והכול, אנחנו הולכים לכיוון הפוך לחלוטין. זה לא אומר שצה"ל לא צריך להתייעל, צה"ל צריך מאוד להתייעל כדי לעמוד בזה. אבל כן אנחנו נצטרך ב, בתקופה הקרובה, כשאני אומר תקופה הקרובה זה חמש, עשר שנים הקרובות, להיכנס למפעל אדיר שמתחייב מהשינוי בתפיסת הביטחון. וזה עוד שינוי שאולי לא יעלה כסף, אבל הוא צריך להיות שינוי תודעתי, בתודעה של אזרחי מדינת ישראל ושל הפוליטיקאים. די. הסיפור של תפיסת הביטחון הבן-גוריוניסטית פשט את הרגל. ההרתעה לא מגינה עלינו מפני התקפות פתע, ההתראה לפעמים כושלת, והתוצאות עשויות להיות נוראות. מה מוכיח את עצמו? ההגנה. ההגנה מצוין. ההכרעה מצוין, ההכרעה מייצרת גם הרתעה. זה בסדר, זה לא אומר שוויתרנו על ההרתעה. מדוע? מפני שאם נוותר על ההרתעה, אני צריך כל הזמן להיות כל עם ישראל מגויס. בכל זאת, ההרתעה נותנת לנו שנים של רגיעה ושל שקט וזה, אבל אנחנו צריכים להיות בסטטוס של חשיבה, שאומר ההרתעה זה לא תעודת ביטוח. לסיכום רון בן ישי, אם אני מנסה להבין את דבריך, אתה אומר אנחנו הולכים לכיוון אחר לחלוטין, כדי שתושבי הצפון ותושבי הדרום ירגישו בטוחים, ובמידה מסוימת גם תושבי יהודה ושומרון. וגם אנחנו. וגם אנחנו בתל אביב, אתה אומר זאת תהיה כנראה, בדרך שלך אולי תתקן אותי, מדינת צבא. לא, היא לא חייבת להיות מדינת צבא. תראי, במלחמת השחרור היו פה 650 אלף יהודים. מול היו 800 אלף מה שנקרא פלסטינאים אז הם עוד לא ידעו שהם פלסטינאים אבל 800 אלף ערבים תושבי המנדט הבריטי ופה והיו מיליונים במדינות ערב היום אנחנו קרוב נדמה לי נושקים לעשרה מיליון שמתוך זה שמונה מיליון הם יהודים זה כבר לא כל ה... כל המדינה צבא גם כשמדובר על ההגדלה בתקציב הצבאי, כבר לא מדובר על, על תקציב שיהיה אחרי מלחמת יום הכיפורים, תקציב צה"ל נדמה לי היה יותר מעשרה אחוזים, אני לא זוכר, אבל זה, אני זוכר שכשראיתי את הדבר הזה, אז, אז אמרו ברגיל זה שמונה ועכשיו זה שישה עשר אחוזים, משהו כזה. אנחנו מדברים היום על תקציב ביטחון שיהיה, יהיה, אם יקרו כל הדברים שדיברתי עליהם, משהו כמו חמישה שישה אחוזים. זה לא מעט, בגרמניה התקציב הוא שני אחוז. גם בארצות הברית זה נדמה לי איזה שלושה אחוז, אפילו ברוסיה זה, זה אחוזים כאילו בודדים. חמישה אחוז, שישה אחוז, זה נכבד, אבל זה עוד לא כל מדינת ישראל צבא. רון בן ישי, תודה רבה לך. תודה רבה לך. ועד כאן לכותרת להפעם. אם עדיין לא נרשמתם לעקוב אחרינו באפל או בספוטיפיי, כדאי לכם. אתם מוזמנים לדרג אותנו להגיב, אנחנו נשמח לקרוא. את הכותרת אפשר למצוא גם באתר ynet או באפליקציה בנייד וברכב. אם הגעתם עד פה, אתם מוזמנים להאזין לפרק נוסף שלנו על ההיסטוריה ועל הסכנות שאנחנו מתמודדים איתן בגבול עזה, מצרים, ציר פילדלפי. חפשו את הפרק, ציר הדמים שישראל רוצה לחזור לשלוט בו. תחקיר, הפקה ועריכה, גיא סלם ועדן דוידוב, סאונד ומיקס סתיו בצלאלי, אני שרון קידון, שמרו על עצמכם.